בוקר טוב לכולם. כמו ציינה אירנה, אני דנה, אני מגיעה מכפר סבא. אני באתי לספר לכם את הסיפור החיים שלי. אנחנו כחברה נוטים לתייג אנשים לפי המראה שלהם. כשאני אומרת שאני לקוית ראייה, אנשים לא ממש מבינים איך לאכול אותי, כי אני מאוד מטעה. וכל פעם שאני מגיעה לאיזשהו בית ספר או תיכון, תמיד מחפשים לראות את העיוור הקלאסי עם המקל, עם הכלב נחייה, המשקפיים השחורים. מה שמאוד חשוב לי להסביר וככה להעביר לכם מסר, זה שקודם כל, אני ממש לא במקום של לנסות לעורר רחמים, או להביא את המקום של אני המסכן, אני שקשה לי בחיים, אלא להגיד לכם שהייתי במקום הזה והייתי בו לא מעט שנים, והיום אני במקום הרבה יותר חזק, והיום אני במקום נלחם, במקום שרוצה לקדם את עצמי ולעשות גם בעבור עצמי, גם בעבור בני ביתי, גם בעבור החברה. אני רוצה שתיקחו את שתי הידיים שלכם, תעשו שני ממש שחורים כאלה קטנים עם הידיים, ותנסו להבין שבעצם זאת הראייה שלי, אני רואה כמו דרך שני צינורות, אוקיי? זאת אומרת שאם אני מסתכלת כרגע על פנים של אדם, אני לא מצליחה לראות תמונה כוללת, אני מצליחה לראות חלקים. אוקיי? וכשהרופא אמר לי שאין תרופה למחלה הזאת, אני באותו רגע הרגשתי שאני פשוט, אין לי למה לחיות. הייתי במצב מאוד מאוד קשה. והגעתי למקום שנקרא מרכז למידה לעיוור בירושלים, שנמצא באוניברסיטה העברית בירושלים. שם זה מקום שלומדים רק עיוורים ולקויי ראייה. אני זוכרת שככה ירדתי במדרגות לאוניברסיטה, וראיתי מלא כלבי נחייה, כמו העיוורים הקלאסיים שאנחנו רגילים לראות. ואמרתי, אני פה לא נשארת. אני לא רוצה להיות במקום הזה, זה מקום לא טוב, זה מקום שיעשה לי דיכאון. אפילו פחדתי שזה כמו מקום מדבק כזה, שאם אני אהיה שם אז הראייה שלי בכלל תיעלם. ונכנסתי לעובדת סוציאלית שם, שאמרה לי, בואי תני לזה שבוע. מבטיחה לך, אחרי שבוע תעשי מה שאת רוצה. ואני רוצה להגיד לכם שהתאהבתי במקום הזה, נשארתי שם במשך 2 סיימתי בהצטיינות הבגרות שלי, מה שלא יכולתי לעשות בתיכון בגלל שלא היו לי את הכלים שיכולתי לקבל במרכז למידה לעיוור. הבנתי קודם כל בתפיסה, במחשבה שלי, שאנשים שנעדר מהם משהו מסוים, זה לא אומר שצריך לבטל אותם, זה לא אומר שהם לא שווים יותר כלום. זה אומר שהם אנשים מאוד מאוד חזקים. זה אומר שהם אנשים עם כוח רצון ויכולת אדירים. זה לא חוכמה לראות, לבוא ממקום של כוח של אני רואה ולעשות דברים, זה כל אחד יכול. החוכמה היא ממקום שאתה לא יכול לעשות, איפה שקשה, איפה שאתה נלחם. זה הכוח שלנו. וכשראיתי איך אנשים עיוורים מתמודדים ונלחמים על כל יום, מסיימים תואר, מסיימים 2 תארים ודוקטורט, וכל זה עם ברייל, ועם תוכנות מדברות של מחשב, ועם חונכים, ולא מוותרים לעצמם, אמרתי לעצמי שזה השיעור הכי גדול בחיים שלי. וישבתי שם במשך 2 סיימתי את הבגרות שלי. אחרי שהייתה לי בגרות מאוד טובה, יכולתי ללכת ללמוד וסיימתי תואר ראשון באריאל, והמשכתי אחר כך ללמוד לימודי תעודה בעברית בירושלים, תקשורת ויחסי ציבור. אני רוצה להגיד לכם שאני לא בטוחה שיכולתי לעשות את כל זה אם לא הייתה לי את החשיפה הזאת במרכז למידה לעיוור. זאת הייתה תחנה שהייתי צריכה לעבור. ואני גם במקום שמאוד מאמין, אני באה מבית מסורתי, מאוד מאמינה שכל אדם מקבל איזושהי חבילה רק אם הוא באמת יכול להתמודד איתה. ולכל אחד מאיתנו יש איזשהו קושי מאוד מאוד גדול בחיים. אבל אם אנחנו נוכל להתמודד איתו, רק אז נקבל אותו. אף אחד לא מקבל שום דבר שהוא לא יכול ולא מסוגל להתמודד איתו. כל קושי שיש לכם, אין אחד מכם שלא יכול לקום על הרגליים ולהגיד, אני רוצה לשבור את המעגל הזה של הקושי. אני רוצה לעשות אחרת. אין דבר שאני רוצה ואני לא עושה. רציתי ללמוד, למדתי. רציתי לנסוע לחו"ל, נסעתי. אני רוצה לרכב על אופניים ולעשות כושר, אני אעשה. אני לא מוותרת לעצמי. כמובן שאני אשאיר לכם מקום לשאלות. אני פשוט, את הידיים שלכם לא בטוח כרגע. אני רוצה להודות לך בשם כל האסירים פה על הכוח, באמת, ומזה שבאת לפה ואת מספרת את הסיפור האישי שלך, את נותנת לנו כוח. זאת אומרת שגם אם אנחנו בבית סוהר, זה לא סוף העולם. זאת אומרת שזה לא משנה מה שעשינו, העיקר שאנחנו רוצים להתקדם הלאה, להוציא את הטוב שבתוכנו. זה גם, ממש. השמיים לא נפלו עלינו, הכל בסדר. ודווקא ללמד את אנשים בחברה, שגם אנשים שיש להם איזשהו קושי, לא צריך לפסול אותם.
הרבה פעמים כשאני באה ומספרת שאני לא רואה טוב, אז אנשים מתחילים לדבר איתי בקול רם, ואני אומרת, אני רק לא רואה, אני שומעת מצוין. בואו נכניס את עצמנו לפרופורציות. יש לי שאלה. ההבנה שהתחדד לך זיכרון מפרושים אחרים, זה רק אחרי שיצאת מהמסכנות, כאילו זה אחרי שהבנת שצריכה... נראה לי שזה תמיד היה שם, אבל כן, אנחנו תמיד מודעים רק אחרי שאנחנו מבינים. כשזה מחלחל ואנחנו מפנימים את הדברים, אז אנחנו לומדים להבין. יש עוד שאלה, אנחנו פה נמצאים כל אחד מרקע שונה וכל אחד מסיבה שונה. עכשיו, בארגז כלים שרכשנו במשך השנים, מה הטיפ הכי טוב לנו, ספציפית לנו, לאסירים, להתמודד עם זה? כי אנחנו לא חווים לעבור את ההישגים, את דווקא את הכישלונות, ואיך אנחנו יכולים להרים את עצמנו מהכישלון ולהגיע להישג. אני חושבת שגם פה בתוך חתנות, גם אם אתה לא מחוץ לתחומי הכלא, אוקיי? גם אם אתם נמצאים פה, גם פה יש לכם את המבחן הזה. המבחנים האלה לא נמצאים במקום מסוים. זה משהו שאנחנו חווים כל הזמן בחיים. הניסיונות האלה, הרצון, תמיד יש לנו את יכולת הבחירה, נכון? אנחנו בוחרים או ברע או בטוב. אז אתה כאדם, כחלק מחברה, יכול להחליט לעצמך שאני רוצה לבחור גם פה בתחומים של המקום הסגור והקשה הזה, להגיד אוקיי, גם פה אני יכול לעשות שינוי, גם פה אני יכול לקדם את עצמי, גם פה אני יכול לעשות איזשהו הישג קטן, אוקיי? גם הישג הכי קטן זה יכול להיות משהו ענק.